רודפים אחריי! שלום לכם, אנחנו אודי ואביעד, אנחנו מדובבים את הסרט הבריחה מכדור הארץ, ואנחנו מזמינים אתכם לבוא אליו. אני המוח, ואתה הכוח. יא בייבי! אתה בכדור הארץ, חבר כחול. בני אדם, תפסו את סקור. כלום לא יעצור את סקור סופרנובה. זה היה לא נורמלי. החל מ-14 במרץ, אל תפספסו.